מה קורס חלוצות קאנפג, ואנחנו פה בעוד סרטון של אוברוואץ'. כן, יצא הלווין, ייי! אני קניתי 100 לוטבוקס שנוכל לשחק, מה לשחק? לפתוח אותם וליהנות מהסקינים החדשים כמו זה! כמו זה! הדבר הזה! אז כן, יאללה, בוא נפתח! אוקיי, אומי גאד! אוקיי, בוא נקנה. מה יש לנו? יש לי את זה לקנות. ו... אני כאלה. אויה. אוקיי, זהו. לא, יש לנו גם טריפה רזה, אני לא אקנה. הולך. אוקיי. בוא נראה, לאן זו אני רציתי מאוד את הוויקטורי פוזר הזאתי
אז אני אקנה אותם עכשיו. וגם לגנג'י אני לא רוצה את זה. חכון. יש לי. שעשה. אוקיי. אז מה השגנו? השגנו את הוויץ' המדהימה. את הוויץ'. השגנו את האנה עכשיו. את המקרי. היה יפה זה. אוקיי. מקרי היפה. השגנו את מי. השגנו את טורביון. את מטרה. איזה יפה זה. ואת בואו נראה את זריה וזניאטה. אומייגאד איזה יפה. אוקיי, שאתם רואים. כן, אז עד כאן הסרטון ליום. תפרגנו בלייק, בסאב, נתראה בסרטון הבא.